Okay. איפה הנס הזה אצלנו הרב? Yeah, תראה, תראה. אצל כלל עם ישראל, אנחנו שומעים על לא כל, מעט נרצחים. קודם כל, כלל עם ישראל נמצאים בנס מתמשך, ועכשיו יראו לנו אותו. מה שחמאס עשה, הוא רצה לעשות את זה מזמן, ובצפון רוצים לעשות את זה מזמן, ולולי השם עוזרו, אינו יכול לו. שב שו שקט שומר. אם השם לא ישמור שב שקט. יראו לנו מה אויבינו רוצים כבר משנים לעשות לנו. וזה לא סוד שהם רוצים לאבד, להשמין ולהרוג את כל היהודים. עכשיו, גילו לנו באיזה נס חיית עד היום, יונתן. ההסתכלות של האדם צריכה להשתנות. עכשיו ראית כל עוטף עזה, איך חיו עד היום. זה מה שראית עכשיו בשבת הזאת. אתה לא ידעת את זה יום לפני. שהם חיים שם בצורה ניסית ופנאית, וכל פעם מסכלים, וכל פעם הם רצו לעשות את זה, והקדוש ברוך הוא סיכל, ואפר עצתם, וכאל כאל מחשבותם. זאת אומרת, הכל זה הסתכלות, אתם יודעים מה חזל אומרים, צדיקים ילכו בם ופושעים ייכשלו בם, באותה סיטואציה. ואני אגיד לך עוד יותר, יהיו פה מבחני אמונה, קשים מאוד. הרב התחנן וסרמן אמר, יהיו ימים לפני ביאת משיח שלהאמין בשם זה יהיה ללכת כמו על קיר. אז הדברים לא פשוטים. יהיו פה מבחני אמונה, זה המבחן, זה המבחן אמונה שלנו היום.